היי, כאן אורן מגרפיטק, והיום אני רוצה שנעשה עוד ניתוח חווייתי, הפעם של שתי אפליקציות שאנחנו משתמשים בהן כמעט כל יום. מצד אחד Waze, שמביאה אותנו אל היעד, מצד שני פנגו, שעוזרת לנו לחנות בערב. מה הופך את החוויה שלהם לזורמת? מה הופך אותם לכל כך פופולרית? מה אפשר לשפר? מה אנחנו יכולים ללמוד מזה כמעצבים מתחילים בתחום ה-UI/UX? ראשית, אפליקציית Waze. כאשר אני ניגש לנתח את ה-UX של האפליקציה הזאת, אני רוצה לחשוב על הפרמטרים הבאים. 1. פשטות בזמן הנהיגה. אני מצפה למעט פעולות, מיקוד במה שחשוב. 2. התאמה למצב משתנה. עדכון תנועה, מסלול חלופי. כל מיני תקלות שקורות בדרך. שימוש בקול. אני מעוניין בזמן הנהיגה, שתהיה לי חוויה ללא מגע. סדר פעולות חכם, הכל לפני שאתה מתחיל לנסוע, ואז אתה נוסע. Waze מבינה שהמשתמש נוהג, הוא לא גולש עכשיו בפיד על הספה שלו. ולכן, כל חוויית המשתמש נבנתה סביב הדבר הזה. מינימום מסכות, מקסימום תועלת, ובהצלחה מרובה. לפני שאתם מתחילים לעצב, תשאלו באיזה מצב המשתמשים שלי נמצאים כאשר הם משתמשים באפליקציה. ואת זה אפשר לומר, Waze נדחה באופן מרשים למדי, והיא מעניקה למשתמשים שלה חוויית משתמש מעולה. מה לגבי ה-UI? לגבי ה-UI אני יכול לומר שהצבעים בסך הכל ברורים, כחול למסלול, אדום לפקקים. מבחינת טקסט, הפונטים גדולים מספיק, בולטים, אפשר לקרוא מרחוק. האייקונים פשוטים עם משמעות אחת בלבד. חלוקת המסך חכמה, אין עומס חזותי. אולי אפשר לומר שהעיצוב הוא לא הכי מדהים בעולם, אבל הוא בהחלט אחד הפונקציונליים שיש. וזה יותר חשוב. אוקיי, מה לגבי פנגו? אם אנחנו מסתכלים על ה-UX של פנגו, אנחנו יכולים לראות בהחלט חשיבה על חוויית משתמש. 1. זיהוי מיקום אוטומטי. זה מקצר לי תהליך. אני מכנה את הרכב, האפליקציה זיהתה היכן אני נמצא באיזו עיר, ואני פשוט מאוד יכול ללחוץ על הכפתור ולהפעיל את החניה. כאשר אנחנו נמצאים בסיטואציה הזאת, תחשבו, אנחנו רק רוצים להפעיל את החניה ולהמשיך הלאה בדרך שלנו, בחיים שלנו, בלי עיכובים נוספים. דבר נוסף שאהבתי, כאשר אני נכנס לחניונים שבהם ניתן לשלם בפנגו, אני ישר מקבל התראה האם להפעיל את החניה באמצעות פנגו. כמו כן, אני מקבל הנחיה ברורה מתי לעצור את החניה. אני מקבל התראות לא לשכוח להפסיק את החניה. לאחרונה גם מתווסף לי אפילו widgets של פנגו במסך הנעילה של האייפון שלי, מה שמזכיר לי שהפעלתי את פנגו. כמו כן, ניתן למצוא שם שירותים נוספים משולבים, כגון תשלום בחניונים, תדלוק, שטיפת רכב ועוד. הסווייפ בין המצבים השונים מרגיש לי טבעי לחלוטין ולא מאולץ. פנגו עושה עבודה בלהנחות את המשתמשים בתהליך שיש בו כסף, אחריות ודדליין. יש שאמרו שיש כאן עודף אפשרויות, ואני בא ואומר, יש בזה משהו, עודף אפשרויות עלול לבלבל. טיפ UX, פשטות היא לא בהכרח מעט, זה רק מה שצריך בזמן שצריך. מבחינה עיצובית אני בגדול מאוד אוהב את העיצוב של פנגו, עיצוב נקי תמיד מדבר עליי. יש שיעידו שהאייקונים אולי קטנים מדי, או לא מספיק מובחנים, אני באופן אישי חי עם זה בשלום. כפתור ה-CTA, כפתור ההנאה לפעולה, בולט מספיק לטעמי, ומזמין להקלקה, מה גם שהמיקום שלו מאוד מאוד נוח למי שמחזיק את המכשיר ביד אחת, וניתן להגיע אל הכפתור באמצעות האגודל שלה. יש כאן לדעתי חוויה עיצובית נעימה וברורה, פלטת הצבעים עובדת היטב, הפונטים אולי קצת קטנים מדי לטעמי, אבל בסך הכל זה בסדר. אפשר בהחלט לקחת כאן את ה-UI צעד נוסף קדימה, אבל בסך הכל אפליקציית פנגו מקנה חוויית משתמש ועיצוב נאה למדי והיא נוחה לשימוש. אוקיי, אז מה אפשר ללמוד מזה? Waze מראה לנו איך UX מותאם לסיטואציה, כלומר אנשים בזמן נהיגה. פנגו מראה לנו כיצד לתכנן תהליך ברור עם אחריות. שתי אפליקציות ממוקדות מטרה, אבל כל אחת עם חוויית משתמש שונה. כמעצבים, אנחנו צריכים לחשוב גם על ההקשר, גם על ההרגשה וגם על הפשטות התפעולית. זהו להפעם. אם אהבתם את הניתוח הזה, תרשמו לערוץ ותכתבו לי בתגובות איזו אפליקציה אתם רוצים לנתח איתי בפעם הבאה.